שלום וברוכים הבאים שוב לתוכנית שלנו, שלכם. עכשיו בהמשך לשיחותינו האחרונות, אנחנו היום רוצים לבחון מספר התנגדויות היסטוריות אחרונות, ובמיוחד אלו הממוקדות בנושא הנורא והכאוב של השואה. לאחר מכן נעבור להתנגדויות תיאולוגיות בנושאים שונים. בואו נאמר כך להתחלה, גם אם נכיר בכך שמסעות הצלב האינקוויזיציות וכל שאר הדברים הלא מקובלים האלה בהיסטוריית הכנסייה לא משקפים את לימודי הברית החדשה, ושאכן היו נוצרים מאמינים לאורך כל המאות שהתנגדו לדברים האלה, גם אז, אפילו אז, לא נוכל להתווכח עם העובדה שללא ההיסטוריה המכוערת והנוראה הארוכה של אנטישמיות נוצרית, השואה לעולם לא הייתה מתרחשת. אני לא מאמין שזוועות השואה, שהיו לא רק גרמניה הנאצית, שכולנו מכירים, אלא גם פולין, הונגריה, אוקראינה ואזורים אחרים באירופה שהשתתפו בה, היו קורות, הזוועות הללו היו מתרחשות לולא הייתה אנטישמיות יהודית מסוימת בכל רבדי החברה. וזה נבע מאנטישמיות נוצרית. חשוב להבין את זה ולהכיל את זה. קודם כל, עליכם להבין כי מדובר בתופעה אנגלו-סקסית. לא מוצאים את ההגבלה הזאת בנצרות אפריקאית למשל, אסיאתית או באמריקה הלטינית בכלל. זו בעיקר תופעה אנגלו-סקסית. האמת שניתן למצוא קצת מזה בהקשר הלטיני, כמו שאתם יודעים, בעיקר בגלל ההקשרים ההדוקים לאירופה. אבל בהקשר האסיאתי או האפריקאי למשל, בכלל לא. ויש היסטוריה של נצרות בחלק מהמדינות הללו במשך מאות שנים, למשל בהודו, שלפי המסורת, השליח היהודי תומאס הגיע לשם במאה הראשונה להכריז את בשורת המשיח, ובמצרים למשל, יש קהילה עתיקה של נוצרים שמתוארכת לשלבים המוקדמים ביותר של הפצת הבשורה בכל העולם הקדום, והם עדיין שם. אז מה הנקודה שלי? הנקודה היא כזאת, שהזוועות שהתרחשו התרחשו באזורים מסוימים בלבד. ושזה תמיד התחבר לכנסייה שהתנתקה משורשיה היהודיים ומהתנ"ך בדרכים רבות ושונות. אז זו הייתה כנסייה צבועה. כנסייה שברובה התנתקה משורשיה היהודיים, ותבינו, כנסייה שיכולה להיות שותפה לרצח של יהודים לא יכולה להיות קשורה לברית החדשה. וחייבת להיות ממוקמת באזור מסוים בעולם שמאפשר את הזוועות הללו. כך אנחנו חייבים להבין את הזוועה של השואה. ללא ספק, ללא ההיסטוריה הזאת של כביכול אנטישמיות נוצרית, השואה לעולם לא הייתה מתרחשת, בהחלט. זה מצער וזה מחריד, זה משפיע עלינו עד היום, אבל זו סטייה חריפה לחלוטין מאמיתות כתבי הקודש. וכתבי הברית החדשה, לימודי השליחים ודוגמת חיי ישוע המשיח בעצמו, כפי שהדגשנו פעם אחר פעם בשיעורים הקודמים. עכשיו יש שאומרים, כן, אבל השואה, השואה עצמה, איך זה יכול היה לקרות? ואנחנו לא יכולים לדבר בכלל על ישוע עד שנדבר על השואה. למען האמת, זו לא התנגדות יהודית למסר הברית החדשה באופן ספציפי. בכלל לא. זו לא התנגדות יהודית לישוע, בכלל לא. אז מה זה כן? זו שאלה יהודית עקרונית על אלוהים באופן כללי, ובואו נחשוב על זה ביחד. בואו נחשוב על איך אנחנו מתייחסים לשאלה של השואה באופן כללי. שאלתי פעם חבר, יהודי, שמתנגד לאמונה שלנו, שמתגורר בניו ג'רזי, בארצות הברית. ושאלתי אותו פעם, בקהילה שבה אתה חי שם, בארצות הברית, האם היהודי הממוצע שם מחבר בין השואה לנצרות? והוא ענה לי, הוא אמר, בהחלט, בהחלט אנחנו מחברים. אז התפיסה הזאת קיימת, בהחלט. אבל עלינו להסתכל על השאלה הגדולה יותר של השואה, אוקיי? אפשר להמשיך לדבר בכנות, מלב ללב? הרשו לי לקחת צעד אחד אחורה. לרגע אחד, ולומר שחוקרים יהודיים רבים תהו לגבי הנושא הכאוב הזה של השואה, הרבה יותר מאשר חוקרים נוצריים. הם תהו לגבי השואה והם שאלו, זו השאלה העקרונית, איך זה יכול היה לקרות ואיפה היה האלוהים. סטיבן קאץ, למשל, סטיבן קאץ, שכתב לאנציקלופדיית יודאיקה המפורסמת על היהדות, בשנת 1975 שיקף כמה מזרמי המחשבה שנידונו, שחקרו בהם על ידי חוקרים יהודיים. דבר ראשון, יש שאומרים שהשואה היא כמו כל שאר הטרגדיות הנוראיות, שפשוט מעלה את שאלת התאודיסיה, האלוהים ובעיית הסבל באופן כללי בכל הגזע האנושי, בעיית הרוע. אבל היא אינה משנה את הבעיה או תורמת לה באופן משמעותי, היא פשוט מסתכלת על הבעיה. במילים אחרות, היו טרגדיות מחרידות אחרות, הרבה טרגדיות, כשבני אדם עשו דברים נוראיים לבני אדם אחרים, והשואה היא עוד אחת מאלו. כיצד יכול להיות אלוהים טוב בעולם רע? זו השאלה הראשונה שמטרידה את כולנו. תגובה יהודית נוספת הייתה, התשובה התיאולוגית היהודית, הקלאסית, שאומרת, מפני חטאינו. מפני חטאינו. בגלל חטאינו. בגלל שחטאנו. נענשנו. תשובה לא קלה. והגישה הזאת, למען האמת, התפתחה בגלל אסונות לאומיים קודמים שחזרו וקרו בהיסטוריה הארוכה והכאובה שלנו כעם ישראל. חטפנו המון מכות. על פני אלפי שנים, ויכולה בהחלט לחול גם על השואה, ההסבר הזה, בגלל חטאינו. על פי התפיסה הזאת, בני ישראל חטאו, ואושוויץ היה המחיר מפני חטאינו. כיום, יהודים רבים נרתעים מכך, נרתעים רק מעצם המחשבה על כך, אבל חשוב לדעת שהיו יהודים מסורתיים רבים. לאורך הדורות האחרונים, אפילו בזמן שהנאצים בגרמניה עלו לשלטון והחלו להעביר את החוקים הנוראים, האנטישמיים שלהם, ולרדוף אחרי היהדות, היו יהודים רבים, רבנים מסורתיים רבים, שטענו ואמרו, זה מה שמגיע לנו. ככה הם אמרו, זה מה שמגיע לנו. מכיוון שיש יהודים רבים בערים שלנו, בגולה, שנלחמים נגד המסורת שלנו, העסקים שלהם פתוחים בשבת, הם הפרו את מצוות ומסורות התורה היהודיות, אז עכשיו באים לרעתנו, עכשיו רודפים אותנו, מגיע לנו, זה בגלל חטאינו. היו רבים שאמרו כך. יהודים רבים רואים את התפיסה הזאת כמחרידה. אבל אני רוצה לומר לכם, ולהוסיף, שיש חוקרים יהודים רבים עד היום שטוענים שהשואה הייתה עונש אלוהי על חטא יהודי. אאוץ'. <אדש> תקשיבו טוב. עונש אלוהי על חטא יהודי. חוקרים מפורסמים יהודיים חושבים כך. אישית? אני לא בטוח. ואני לא אומר זאת בעצמי. הרבה מאיתנו בזרם המשיחי לא יודעים ולא בטוחים. אני פשוט מצטט רבנים יהודיים שטענו כך. דבר שלישי, השואה אומרים, הייתה הכפרה החליפית. תקשיבו טוב, הכפרה החליפית האולטימטיבית. הגדולה ביותר. זאת אומרת, הם אומרים שישראל היא המשרת הסובל, המתואר בספר ישעיהו, כמו בפרק נ"ג למשל, ועם ישראל סובל ומכפר על חטאם של אחרים. אנחנו סובלים למען האנושות. יש שהולכים למוות כדי שאחרים יוכלו לקבל טיהור וחיים. זה מעניין. ואנחנו נחזור לתפיסה הזאת של כוח כפרת מות הצדיקים בעוד כמה שיעורים קדימה בעתיד. אבל להיום, דבר רביעי, שוב, אני מצטט את ההיסטוריון סטיבן כץ, שדן בתגובות יהודיות שונות לשואה, שהיו מאוד עודכניות בשנת 1975, כשהוא כתב מילים אלו, והוא אמר, השואה, ואני מצטט, השואה היא עקדה מודרנית. עקדה. מודרנית. מודרנית, כמו עקדת יצחק. זהו מבחן לאמונה שלנו, הוא אמר. דבר חמישי, השואה היא מופע ליקוי חמה, זמני, של אלוהים. מה זה אומר? זאת אומרת שיש זמנים בהיסטוריה האנושית שאלוהים נעדר באופן בלתי מוסבר, או שהוא בוחר באופן בלתי מוסבר להפנות את פניו בכתובים זה נקרא הסתר פניו, זה מופיע הרבה פעמים. ודבר שישי, הסיבות שעולות בחקירות יהודיות, שאומר השואה היא ההוכחה לכך שאלוהים הוא מת. כי אם אכן היה אלוהים חיים, הוא היה מונע את אשוויץ. הוא היה מונע את השואה. ומכיוון שהוא לא מנע, הוא לא קיים בעבורנו. מחשבה קשה, אבל קיימת. ודבר שביעי שהעלו החוקרים אומר כך, השואה היא שיא הרוע האנושי. המחיר שהאנושות בכללה צריכה לשלם עבור חופש הבחירה שלנו כבני אדם. הנאצים היו אנשים ולא אלוהים, הם אומרים. אושוויץ משקף את קיורו של האדם ואינו נוגע בכלל בקיומו או שלמותו של אלוהים. גם זאת מחשבה מעניינת. ודבר שמיני, הם טוענים, השואה היא התגלות. היא מוציאה קריאה לאישור יהודי באופן מסוים. מאושוויץ, הם אומרים, יצאה הפקודה על היהודים לשרוד, על העם היהודי לחיות. ואכן, השואה הינה תעלומה בלתי ניתנת לפענוח, כמו כל דרכי אלוהים המתעלות. מעל להבנה האנושית. דרכיו שדורשות מאיתנו פשוט אמונה ושתיקה. כך הם אומרים. הלוואי שזה היה כל כך פשוט. זה מה שאני אומר לכם. הלוואי. היו כמה תלמידי ישיבה והרבנים שלהם בישראל, פה, אצלנו, שהציעו חמש סיבות. סיבות מעניינות. שנדון בהן. חלק מהסיבות הללו חופפות עם אלו שכבר העלנו עד עכשיו. הסתר הפנים של אלוהים, שמופיע בכתובים פעמים רבות, הסתר פניו, כדי שאלוהים יוכל לאפשר חופש בחירה אמיתי וכנה, הוא מרסן את עצמו, הם אומרים, מרסן את עצמו, הסתר פניו, מלהתערב בענייני אנוש. אז במידה מסוימת הוא יאפשר לרשע להמשיך כדי שאנשים יפנו אליו, או כדי שיהיה להם חופש בחירה אמיתי לבחור אותו, אפילו אם דבר כזה יוביל לטרגדיות. מחשבה מעניינת, ולא לגמרי מוטעית. והנה עוד גישה על השואה בהקשר של גאולה. הם אומרים, לפי הגישה הזאת, חוסר הפרופורציה בין החטא לעונשו מוסבר דרך הגלות והקמת מדינת ישראל. מה זה אומר? זה אומר במילים אחרות שמתוך הסבל הנוראי הזה של השואה, שהיה אולי ראוי כמה טוענים, אך ממש לא ברמה הזאת, אחרים אומרים, מפה, מהזוועה הזאת, מגיעה גאולה שלמה והקמת מדינת ישראל. יש רבים שטוענים כך, בתוך היהדות המסורתית היום בארץ ישראל. והסבר נוסף אומר שאלו הם ייסורי המשיח, פעמי המשיח. אלה צרות אחרונות ותהפוכות גדולות לפני ביאת המשיח, שיגאל את כולנו וישתית סדר עולמי חדש ומבורך. ההסבר הרביעי של תלמידים אלו ביהדות החסידית שלנו היום הוא גורל ומשימה. תקשיבו טוב. גורל ומשימה. למען האמת, דוקטור יונה בן ששון רואה את ההסבר לשואה לא בהקשר של חטא ועונשו, אלא כהפרעה הכרחית, תקשיבו, הכרחית, לקיום יהודי, וכציווי, כציווי לשליחות היהודית שלנו. וגישה נוספת אומרת, מפני חטאינו, מפני חטאינו, כפי ששמענו מקודם. מדוע היהודים נענשו? טוענים חסידים אלו היום בקרבנו בארץ? הם נענשו, אנחנו נענשנו כי לא שמרנו את התורה, לא השגחנו על המסורות, והיהדות הזאת ביקשה להקים את מדינת ישראל לפני ביאתו של המשיח, הם טוענים. וגישה נוספת טוענת שהשואה התרחשה מכיוון שלא הקשיבו לאזהרות. של יהודים ציוניים מסוימים רבים שהסתובבו בכל אירופה והאיצו ביהדות אירופה לשוב לארץ ישראל לפני פרוץ החורבן באירופה. רבים וטובים ניסו להזהיר, זה נכון. הרב מנחם מנדל שניאוסון והרב קוק מפורסמים, שניהם וידועים טוענים שניתן להסביר את השואה כתהליך ריפוי. תקשיבו טוב, תהליך ריפוי, ניתוח אלוהי מסוים וטיפול לעומק המבוצע על גוף האומה שלנו כהכנה לגאולתו. מחשבה עמוקה, ניתוח אלוהי להציל את הפציינט. ולדבריו של הרב שניאורסון, עם כל הכאב המחריד של הטרגדיה הזאת של השואה, זה ברור שאין רוע שמגיע מהשמיים. ובסבל של הייסורים, הטוב הרוחני הנשגב שלנו מתגלם. ככה הוא טען. הקדוש ברוך הוא עשה כל דבר שעשה רק לטובה. ולפי דבריו של הרב קוק, ואני מצטט, השואה הייתה טיהור טומאה עמוק פנימי ונסתר. תקשיבו שוב, השואה הייתה טיהור טומאה עמוק פנימי. ונסתר דבריו של הרב קוק. עכשיו הבעיה עם כל הדברים הללו זה שהרבה יהודים סבלו, יהודים שסבלו בשואה היו יהודים דתיים, מסורתיים, שומרי מצוות. שלושה מיליון מתוך שלוש נקודה שלוש מיליון יהודים פולניים לדוגמה. כמעט תשעים אחוז מיהדות פולין נטבחו בשואה. הושמדו. ומספר גדול מהם היו דתיים, מסורתיים, שומרי מצוות. אז אנחנו רואים את היהודים נאבקים בניסיון להגיע לתשובות, למצוא תשובות מספקות לזוועה הנוראה של השואה, ובמיוחד בשאלה קשה ומייסרת שכזאת, אנחנו מחפשים תשובות. אך הרעיון שהיהודים סובלים עבור חטאם, זה אפילו משהו שחתן הנובל אלי ויזל ידחה לחלוטין. אז אולי בכל זאת זו איזשהו קללת הברית. אולי זה העניין שהיהודים דחו את התורה, כפי שהוזהרנו, שיקרה לנו בספר דברים כ"ח, ובספר ויקרא כ"ו וב משה. משה רבנו הזהיר אותנו, התנבא עלינו, שדברים שכאלו יגיעו. תחשבו על זה. ועם זאת, אלי ויזל בעצמו אמר שיהודים רבים, כשנכנסו למחנות הריכוז, הם אמרו כך: אם אני כאן, אם משפחתי כאן, זה משום שאלוהים מעניש אותי, מעניש אותנו. חטאתי, ואני מכפר על חטאיי. מגיע לי העונש הזה שאני כאן היום סובל. לכל הרוע הזה שקורה, ודאי שעשיתי משהו רע. יהודים רבים חשו כך, בכנות, מעומק לב בזמן השואה, כשהועברו למחנות הריכוז ולמחנות ההשמדה. אבל האם זה מסביר את זה? האם אשמה יהודית הייתה הרבה יותר חמורה מאשר בזמנים אחרים, בתקופות עתיקות יותר בהיסטוריה? ואם זה היה נקמה על כך שהיהודים לכאורה דחו את ישוע, מדוע זה התרחש אלף תשע מאות שנים לאחר שדחינו אותו כעם במאה הראשונה לספירה? אולי עכשיו נוכל להבין כמה קשה להעלות שאלות ולענות תשובות תיאולוגיות מתאימות. טוב, חקרנו מספיק להיום, נמשיך לחשוב ביחד. תודה על תשומת הלב ועל הנכונות להתקדם ביחד, ואנחנו נמשיך בשבוע הבא, במפגש הבא. להתראות.